היה סיפור על רבי אבאו, שהיה לו מתורגמן. מכירות את רבי אבאו? היה תלמיד חכם עצום. והמתורגמן היה שומע את דברי חוכמתו, ואז היה מתרגם את זה לקהל. יום אחד, האישה של המתורגמן אומרת לאשתו של רבי אבאו, והיא שומעת את המדברת שם, שהמתורגמן הזה, בעצם החוכמה שלו, לא צריך את רבי אבאו. הרי הקהל, הם שומעים מה שהמתורגמן אומר. אומר, הבעלי כל כך חכם, שהוא עושה כאילו צריך לשמוע בתי האוזן רבי אבאו, הוא גם עליו. ואז אומר לקהל את הדברים, מצד העניין, בעלי הרבה הרבה יותר חכם מרבי אבאו. אז האישה הלכה בהיסטריה לבעלה, אמרה, תראה, כמה גולם על יוצרו. הוא, עכשיו החוכמות שאתה אומר, אשתו מפרסמת שזה, שהוא המתורגמן, הוא ככה מתפרסם בעיתונות, שהוא מאחורי כל העניינים הללו, הוא בכלל נזקק לך, עושה לך טובה, שהוא מקשיב לך ומטה לך אוזן. מה אמר לרבי אבאו? מה זה משנה? אם השם מתקלס ממני או מתקלס ממנו. העיקר ששם שמיים מתקדש. יחשבו אנשים שזה ממנו, שהוא החכם הגדול, מה זה משנה? אז זו ענווה אמיתית של אדם שהוא יכול להרצות מול אנשים, ואפילו אם ייחסו בסופו של דבר כל העיתונים לזה שהוא סתם סבא זקן, שהוא צריך, והוא לוחש באוזן, עושים לו טובה שנותנים לו ללחוש באוזן דברים, וכל החוכמה היא בעצם מתורגמן, זה לא משנה לו כלום. כי העיקר זה המטרה, וכולנו חיילים בשביל המטרה להביא את הגאולה בעזרת השם.